הקודש בית עמוד שין למדלת למטה. הקשבת שפע התעלומה. זה המשך של הפסקה הקודמת על הקשבה העליונה. הקשבת החיות העולמית. שמחיה את כל היש. מקשיב הוא הגוף את צלצלי הנשמה ממעל. חש הוא את שפע התעלומה. איך הוא הולך השפע ונוזל, איך הוא מפיץ קרניים מלאי זיו גדול, איך הוא חודר ויורד עד שבא אל החוש המילולי, איך הדיבור דופק והוא סופג אל תוכו את התמצית העליונה, איך שהחיים הולכים ונשפחים בתוך כל דיב השפתיים. אדם מדבר, מתוך מה הוא מדבר? זה לא פעולה מכנית רק, המוטיב שמדבר. הדיבור הוא יונק מהמחשבה. יש מחשבות בראש, זה מגיע לדיבור. והמחשבה בעצמה היא יונקת ממה שמעל המחשבה. בספר ראש מילים, אות א', א' זה ללמד, לאלף. אלפי נדינה, אבל זה אלף. כלומר, מגיע אלפית. כשאתה מלמד, מגיע אלפית. יש ארבע מדרגות. הדיבור החתום, המחשבי, המילולי, הנשמע. קודם יש החתום, שאני לא יודע מה יש לי בראש. אני לא יודע. מורפל. וזה מן המאורפל, ארפילים, ארפילי תואר, זה מגיע למחשבה, עשירית. מהמחשבה, עשירית מגיע לדיבור. אני מצליח לבטא בדיבור, עשירית המחשבה. ואני מצליח להשמיע לשני, השני מבין, לא כל מה שאני מדבר, עשירית. יוצא שהלימוד זה אלפית. אליהו הנביא, אלישע, תן לי פי שניים מרוחך. איך אפשר לתת פי שניים ממה שיש לו? מהיכולת השמיעה של אחרים.
אומרת, אליהו הוא 100,000, אלישע הוא 1,000. מהאלף של אלישיהו מבינים 1,000. מהאלף של אלישע מבין 100. לא 100, פי 2. 20. יש לו פי 2 אפשרות להעביר מאשר אליהו. יכולת העברה יותר גדולה. זה פי 2 מרוחה. אז הגוף פה זה הפה, כי הידיים לא יודעות לדבר, אבל מי שגם מדברים עם הידיים, כשהמציא את הטלפון אמרו בוסס טלפון, אתה מדבר פה, שומעים שם, לא מעניין. איך זה הולך? אתה מרסיק את השופרת בצד שמאל, אז איך אני מדבר? אם היה תפוסה בשופרת, אפשר גרה לדבר. בסדר. זה משני. הדיבור הוא במילול. הגוף פה, שקולט צלצלי הנשמה, זה הפה. הוא הנציג של הגוף. מקשיב הוא הגוף את צלצלי הנשמה ממעל. הנשמה העליונה מדברת והאדם קולט. חשו את שפע התעלומה. התעלומה זה מחשבות עלומות, כמו שאמרנו. חתום, מחשבי, מילולי, נשמע. איך הוא הולך ונוזל, איך הוא מפיץ קרניים מלאי זיו גדול. זיו גדול זה המחשבי. ממה שיש מעל המחשבה, אור גדול במחשבה, אבל הנשמה יונקת, המחשבה יונקת ממה שיש בנשמה מעל המחשבה. איך הוא חודר ויורד עד שבא אל החוש המילול. דיבור. חתום, מחשבי, דיבור. הוא ככה אדם חש. חש יותר, חש פחות. והוא סופג אל תוכו את התמצית העליונה, החתום, איך שהחיים הולכים ונשפחים בתוך כל ניב שפתיים. מגיע לשפתיים. השפע, החיות, האלוקית העולמית שדיברנו עליה עד כה בריחות, כשאדם מקשיב זה בא לידי ביטוי בניב שפתיים. בורא ניב שפתיים, נס כזה שאדם מצליח לבטא בפיו מחשבות שמעל המחשבה. כמובן
מעיט. הוא מקשיב וחרד. למה הוא חרד? כי זה תעלומה, כי זה רק קצת, כי יש לו חרדת קודש מפני כל העולמים העצומים. זה בעצם שייך לכרך א'. הרבה פסקאות זה גאונות עצומה איפה לסדר, כי כרך ב' מדבר על ההוויה, מה קורה בעולם, הקודש, החיות, האחדות הכוללת וכן הלאה. זה הכרת היש, בלועזית אונטולוגיה, תיאור היש. כרך א' מדבר על איך אני לומד, מה אני מבין, מה אני יכול להבין, מה שנקרא תורת ההכרה, knowledge theory. איך קנטוויס תיאורי או אפיסטמולוגיה, איך אני מכיר דברים ברגש, בשכל, בדמיון, ברצון. בעמוד קופסלי א', הנשמה החופשית, יש הנשמה שהיא לא חופשית, היא מוגבלת בגוף, אבל הנשמה המוגבלת בגוף היא עונקת מהנשמה החופשית שמעל הגוף. הגוף אומר, הוא מביא בתיקוני, בנפש החיים בשם תיקוני זוהר, הגוף הוא נעל לנשמה. הרגל, התחתית נכנס לגוף, יש הרבה. הרב קוק אומר, קצה שרוך הנעל, יודעים, הפלסטי הקטן הזה. ויש הנשמה שבגוף, נעל, ויש הנשמה מעל הגוף, הנשמה החופשית. הנשמה החופשית, מחשיב הוא הגוף את סלסלי הנשמה מלמעל, נשמה החופשית, דווקא היא היוצר. לא יוצרת יש מאין, יוצרת יש מיש. הרוח המופע, הופעה כישורית עם אותו הגרעין הגופני שאור החיים מתגלה בו. מהרוח יש בגוף גוף, מקשיבו הגוף, הרוח מופע הופעה כישורית עם אותו הגרעין הגופני שאור החיים מתגלה בו, עושהו בלו הרף את פעולתו, פעולת הגידול ומתיחה. הגוף גדל, מתמתח, מתמתח הוא הגוף, מתרקע הוא כמו ריקועי הפחים, זהב, אפשר לרקע, לרקע, לרקע. על פי אותה התכונה בציון, שהצורה האידיאלית שברוח טובעת, כלומר מטביעה את חותם עליו. נושאים אנו עין ומביטים בו. הרגר אומר, זה גם גורם ייסורים, חבלי יצירה. כך האדם הוא קולט דברים ממרומים,
זה נקרא ההופעה הנשמתית. ל"ב פרקים. ההופעה כשריד הנבואה, התגלות היצירה, הנשמה יוצר, שטף היצירה הנשמתית, הנערה הנשמתית, התגלות הדירית, קשב החזון, הזיק הנשמת הפנימית, חופש היצירה הפנימית, שיעור כוח היצירה וכן הלאה. מה? כשהרב לימד שמונה קבצים ולמדנו את הפסקה הרביעית, הקודש א' עמוד ק' ס' ה'. ק' ס' ה'. אמרת הקודש ק' ס' ה'? כן. הופעה כשריד הנבואה. כל פעם שהלב דופק דפיקה רוחנית באמת, כל פעם שרעיון חדש והצילי נולד, הרינו מקשיבים כמו כל מלאך השם דופק. זה מדרגות עליונות. הופעת ישראל. זה אותה קבוצה, הופעה נשמתית. זה ההתחלה. זה בעצם שייך לדרך שזה נקלט אלינו. המנסים משיקים הכרת ההוויה, הכרת איך אנחנו מכירים, תיאור ההוויה, תיאור איך אנחנו מכירים. זה מגיע לניב שפתיים. הוא מקשיב וחרד. למה? בגלל התעלומה העליונה שאנחנו בקושי מבינים. שומע ומתגבר. מתגבר, קראנו שם הנמתח כלפי מעלה. פה הוא מתגבר, מתגבר על הפחד. יודע הוא שעוד רבות עליי לעבוד, עליו להתאמץ ולהתחזק, עליו להרחיב את גבולי האור והקודש, עליו להימלא גודל, אמונה, ענווה, גבורה וחיים, ודבר השם יוודע לו. כי דבר השם נקלט אצל האדם על פי הכנת האדם. הכנת המקבלים. ככל שאדם יש לו יותר גודל, יותר אמונה, יותר ענווה, יותר דבר השם נודע לו. דבר השם הוא מחכה. הוא מוכן להופיע. זה תלוי בהכנת האדם. ספר הכוזרי. תלוי אם האדם מוכן או לא. הכל תלוי בהכנת המקבלים. כשהשם מדבר אל נביא, כל הנביאים שומעים. כי כתוב בגמרא שכובש נבואתו הוא נענש. איך הנביאים האחרים יודעים? חז"ל אומרים זה כמו מי שאוכל לא כשר בתוך שקית, יש לו שקית גדולה, אוכל בפני. אף אחד לא יכול לדעת. לא. כשהשם מדבר אל נביא א', כל הנביאים שומעים שנאמר, כי לא יעשה השם אלוקים דבר, כי אם גילה סודו לעבדיו הנביאים. אז הוא לא מדבר על נביא אחד? כן. שלום. אני מדבר עם קודקוד שמונה, אבל כולם שומעים. הם אומרים לו, למה אתה לא עושה? אוזניים קרית לי. מי שיש לו אוזניים הוא שומע, מי שאין לו אוזניים הוא לא שומע. ככל שהאוזניים יותר טובות, יותר האדם שומע. אוזניים יותר טובות,
אמונה יותר גדולה, ענווה, גבורה, חיים, דבר השם יודיע לו. זה הקשבת שפע התעלומה, מהתעלומה הוא פולט קצת. השכל הרציונלי, כותב הרב סל, הוא תלמיד קטן של השכל הרזי. עוד רבות עליו לעבוד, באמונה, בנבא, עליו להתאמץ, להתחזק, עליו להרחיב את גבולי האור והקודש. האור והקודש הוא נוחת על פי הכלים, על פי הגבולים. מקשיב הוא הגוף. מה זה גוף? זה הכלים, זה כלי הקיבול, כלי הקבלה. אומר רבי אברהם בן עזרא בתחילת פירושו על ספר קהלת, שהשפע האלוקי יופיע כהכנת המקבלים, והמופת, הוכחה, השמש תלבין את הכביסה ותשחיר את פני הכובס. אז השמש היא מלבינה ומשחירה, תלוי במקבל. אם זה סדין, מלבין. אם זה אשכנזי, משחיר. אם זה ספרדי, שום דבר. הוא נדפק. השמש לא מלבינה ולא משחירה. מה? מה הולך בו? אם כן, אדם הוא מגדיל אוזניים. חיי אין חיי האותיות. אדם זה מגיע, אמרנו, לדיבור. אדם מדבר באותיות. אותיות, מילים, משפטים. כשהמושגים העליונים מתלבשים בהגיונות קצובים, קצוב, מוגדר, מוגבל, ובאותיות דיבוריות, לא אותיות נשמה, בספר אורות, בסוף המלחמה, לא בסוף ארץ ישראל, האותיות שנדלקות, אותיות דיבוריות, לא אותיות נשמה. אותיות נשמה זה הגיונות פסוהים. אנו רואים בהם את הנשמה התוכית לבושה בגוף אותיות, חי ופועל, שכל מי שמתדבק בצד החי של התוכן של האותיות מקבל שפעת חיים אפילו על ידי המגע הרוחני שלו עם האותיות והדיבורים בעצמם בצורתם הקצובה. האותיות הן קצובות, המילים הן קצובות, המשפטים הם קצובים, אבל יש בפנים אור אינסוף. כמו שבאורות התשובה במצווה הקטנה מתלחצים מיליוני קוביקים ובאטום, ככה בארץ. זה ההפך של הנצרות. לפעמים מביאים דברים מתוך ההפך. הנצרות אומרת, האותיות הם סתם, יבש,
צריך לתפוס את התוכן של האותיות. היהודים הם טיפשים, הם שטחיים, הם קוראים את האותיות, הם חושבים שצריך, כתוב כשר, זה יכול לקשר. לא, לא חשוב מה שנכנס אל הפה, חשוב מה שיוצא מן הפה. הם רואים ברית מילה, חושבים שזה הולך טוב. לא, צריך למול את הלב, צריך להבין את הרוח ולא האותיות. אז היהדות בנו דת של אותיות, כבולים באותיות. צריך להבין את העיקרון. אחר כך הרפורמים אותו דבר. אתם נתפסים למילה, צריך להבין את העיקרון. העיקרון של השבת זה לנוח, אפשר לנסוע באוטו. אתם נתפסים לאותיות. איך אמרו אשכנזים? האותיות הקטנות, כי זה קטן תמיד בגמרא, וזה נתפס לאותיות הקטנות, כבול באותיות. צריך להרחיב את המחשבה. נוצרים, רפורמים, רבנים ליברליים, הם לא אוהבים את האותיות. כתוב בשולחן ערוך, כתוב, צריך להבין את הרוח של הדברים. אתם יהודים בגוף, אתם עם ישראל בגוף, אנחנו הנוצרים עם ישראל ברוח. אנחנו עם ישראל אמיתי, אנחנו מקיימים את המצוות ברוח. אותיות, אותיות מתות, הגדרות, מוקצב, מוגדר, מוגבל. נעזוב את הנוצרים, אבל הרפורמים, נעזוב את הרפורמים, הרבנים הליברליים, הם חושבים שהאות היא לא שווה. תגיד, אבל כתוב ככה במשנה ברורה. צריך להבין את הרוח. הם עושים הרבה רוח. הרוח של המשנה ברורה. אז ככה אפשר למחוק כל השולחן הרוח. לא נכון. אבל מה אתה מתרץ? אותיות זה אותיות, זה מקביל, זה מצמצם. תשובה, שהמושגים העליונים מתלבשים בהגיונות קצובים ובאותיות דיבוריות, אנו רואים בהם, באותיות, את הנשמה התוכית, לבושה בגוף, הוא פועל. זה אור עליון בלבוש, שכל מי שמתדבק בצד החי של התוכן של האותיות מקבל שפעת חיים אבילו על ידי מגע רוחני שלו עם האותיות והדיבורים בעצמם בצורתם הקצובה. יש עוד משל כדי להבין את זה. מוזיקה. דורמי. מה זה דורמי? סתם. העיקר מתנגן. אבל יבוא בקונצרט, אחד ינגן במקום דורי. כולם יזדעזעו. יאללה חבר'ה, נו באמת, מה אתם נתפסים לפרטים? העיקר המנגינה. לא, זה לא ככה. המנגינה היא תפוסה בתווים.
אז בספר עדר הקאב כל התורה היא מנגינה. גם במאמר של הרב סודה בשיחה תורה היא שירה, בקרך תלמוד תורה. הוא אומר רב סודה, הגמרא זה שירה, התורה, כתבו לכם את השירה הזאת, מחלוקת ראשונים, במה מדובר. כל התורה היא שירה. לכן אומר הרמב״ם, אי אפשר לכתוב חתיכות חתיכות, אלא כל השירה. אז למה אנחנו כותבים? ריף את לעשות לשם. אי אפשר ילד יסחוב ספר כזה. חומרות. הוא אומר רב ציודה, השולחן ארוך זה שירה, המשתבורה זה שירה. שירה עולה מכל הדברים הקטנים. לא זמרה. זמרה זה משהו אחר. זמרה זה גיטרה. שירה זה הבנה עליונה. ענים זמירות ושירים אירוב. איך זה? איך הפכת מזמר למשורר? זמר, דלת העם. משורר. כי אליך נפשי תערוב. אז כל התורה היא שירה. נתנגנת. אני חושב הנציב מסביע. שירה כתוב הרבה יותר ממה שכתוב. זה המאפיינים של השירה. היא רומזת. היא שמה בכלי קטן. הרבה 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 הרבה. אז כל התורה היא שירה, וכל מילה בתורה, בחומש, במשנה, בגמרא, עולמות, עולמות הלכתיים, עולמות רוחניים. לכן זה לא קצוב, בתוך הקצוב יש נשמה, כמו במצווה, מיליוני קוביקים. אז זה ההפך. את הליברלים אומרים זה מייבש, זה כן, זה לא. לא נכון. נבין דברים מתוך ההפך. ומי שהוא למה המלאכים הם גם בשירה וגם בזמרה? למה המלאכים? לא, אין בעיה זמרה. זה מתחיל בשירה, זה נגמר בזמרה. ענים זמירות ושירים אירוב. אם זה רק ענים זמירות, זמירות, אבל שירים אירוב. אם זה רק שיר זמירות, אז זה גיטרה. אלא לא, זה שירים. השירים מלווים בזמרה. זה בסדר. הלוויים. ומישהו מסתכל רק על הערך התמונתי שבנוסח, המורכב בעיניו מחומר ורוח. תמיד זה פלא איך הרב קוק מצא כל הניסוחים האלה. זה חצי פלא. עיקר הפלא שהוא לא חשב על זה. זרם לו מן הקולמוס במהירות עצומה. זה לא ידע. זה תעלומה. ומישהו מסתכל רק על הערך התמונתי שבנוסח. הנה, חיי, חת, יוד, יוד, א', ה', המורכב בעיניו מחומר ורוח. כלומר, כשכתוב המילה ערך, זה חומר. כזה עיגול ועוד עיגול ועוד וזה. וזה גם רעיון. שכל אחד מהם עומד בפני עצמו. זה, איך קוראים לזה? סמל. המילה שולחן
היא סמל לשולחן. אתה לא יכול לשבת על הסמל, על המילה, על הסמל. אין שום קשר בין המילה שולחן לשולחן. אפשר לומר טייבל, אותו דבר. צריך לומר משהו. אחרי נגיד, כמו אנשים הפרימיטיביים. אז ככה אי אפשר לדבר. אז יש סמלים. גם הדבורה, היא רוצה לומר איפה יש צוף, עושה ריקודים בשמיניות. האדם הפרימיטיבי לא יודע לדבר. כוונה, אני הולך למעיין, אביא מים. יש אריה על יד המעיין. אבל ללמוד גמרא ככה, אי אפשר, כאילו משנה אי אפשר. אז המציאו סמלים. אז יש, זה לא חוץ, זה לא. מישהו רק מסתכל על הערך התמונתי שבנוסח, המורכב בין מחומר ורוח, רוח, הרעיון הפנימי שבאותיות, חומר, המילים, טייבל, שולחן, שכל אחד מהם עומד בפני עצמו, לא די שישפל שפלות חומרית, אם הוא מקשר את נפשיותו באותיות לבדם, הוא רק רואה את האותיות. כלומר, יש לו, לגבי המצוות, יש לו, איך קוראים לזה? אורתופרקסיה, אורתו ישר, פרקסיה קיום. כתוב לשים ציצית, ציצית. שבת, שבת. בלי אמונה, בלי דבקות. ציות, קוזק, קוזק. פרופסור ליבוביץ' אמר, לא אמר, אלא זה התיאוריה שלו, יש מצוות, צריך להיות קוזק. כל יום התפלל שלוש תפילות במניין. כולל היום שהוא מת. הלך להתפלל מנחה או משהו, מת. קוזק, מצוות, וקיים. אז אותו דבר. אדם תופס את האותיות, מסגרת, ריקה, אין כלום. אז אם אין כלום, אני לא, אני זורק. זה לא מעניין אותי. אני רוצה חיים. לא די שישפל שפלות חומרית, אם הוא מקשר את נפשותו באותיות לבדה, בלי התוכן הפנימי, בלי הנשמה. זה סכנה א', גם סכנה ב', הפוכה, אלא גם ברצותו לקשר את עצמיותו בהרוח המחיה את התוכן, אני רק תופס את הרוח הפנימית, לא את האותיות. לא ישפיע הרוח עליו שאיפת חיים. זה מרחף באוויר עליון. למה? מפני שהוא מכיר אותו בצורה כזאת שאין בה כוח לחיות את האחרים, את האותיות. נשמה בלי גוף, גוף בלי נשמה. גוף בלי נשמה, בהמה. נשמה בלי גוף, שד. נשמה בלי גוף, שקר שאין לו רגליים. בורות הקודש. מטריאליזם, סוציאליזם, זה גוף בלי נשמה. לארגן את החברה, אין אמונה. נצרות, נשמה בלי גוף. רעיונות גדולים, לא למעשה. וכיוון שאינו יכול לחיות לפי השקפתו את גופו, את האותיות, כלומר את אותיותיו, אותיותיו שלו. כל אחד יש לו אותיות. אומרים, כל יהודי הוא אות בתורה. הוא כמה אותיות בתורה. 60 ריבו אותיות לתורה,
60 ריבו יהודים. רמז, ישראל יש 60 ריבו אותיות לתורה. הושיעה, אין 60 ריבו אותיות לתורה, יש 30 ריבו אותיות לתורה. ישראל יש 30 ריבו אותיות לתורה. כן, הושיעה, אבל בעם ישראל יש 60 ריבו אנשים. מסתבך. תירוץ א', צריך להוסיף טנטה, פעמים, נקודות, תגיב. זה מכפיל. אז יש יהודי הוא אות, יש יהודי הוא תג, יש יהודי הוא טעם, יש יהודי הוא נקודה. תירוץ שני, הלובן שבקלף. הרי צריך לובן בקלף. אם זה נוגע, אסור. וגם אסור לחקוק, חק תוכות. אם כן יש השחור שבקלף, הלובן שבקלף. יש יהודים כתובים, ויש יהודים לא כתובים. אבל בלי היהודים הלא כתובים, חסר כלל ישראל, כי הסגולה הישראלית היא גם ביהודים שדומים ללובן של הכלף, לא רק האותיות של הכלף. רק אתה רואה את הכתוב על הלבן, אבל התורה שבעל פה היא הפוכה. היא כתובה לבן על שחור. אש שחורה על אש לבנה, תורה שבכתב, תורה שבעל פה, אש לבנה על אש שחורה. מיני לך שאתה יהודי טוב, אתה שחור שבקלף, ומסביב יש יהודים לבנים ריקים. לא. הם הלובן של הקלף, והקלף הוא לבן, והלבן הוא כתוב עליך שאתה שחור, כמו שאומרים החרדים, הם שחורים. טוב, זה היה דרוש, תוכלו לומר, בהכנסת ספר תורה. הדרוש. אז הוא לא יכול להחיות את האותיות שלו, כי הוא רק נאחז ברעיון. על כן, רק אז יגלה אור החיים. שבתוכנים המקודשים, כאשר יוקחו בתור נושא קדוש, שיש בו כוח אלוקי לחיות וליצור יצירות ועולמים. הנשמה של האות יוצרת את האות. זה מה שכתוב באורות התורה, באורות בסוף ארץ ישראל. באותיות של הכהן הגדול, של האורים ותומים, אותיות נדלקות, אותיות מצטרפות. אבל זה לא רק באורים ותומים, הוא אומר שם. בארץ ישראל, אותיות הנשמה של כל אחד נדלקות. אבל זה כבר נושא אחר. כן, נכון, זה האותיות, הנשמה של האותיות, התכנים המקודשים. טוב, עד כאן אותיות. אל תחשבו שהבנתי מה שכתוב פה, לא הבנתי כלום. איך אתה יודע? כתוב בהתחלה וזה ש... חרדה קצת, פירור.